ועכשיו, אם אתם ירושלמים או מסתובבים בירושלים, אתם בטח מכירים את הפוטין פאב. אז לא עוד, לאונית אתרין, בעלי הפאב, שלום. לאונית, שומע אותנו? שלום, מה שלומכם? בסדר גמור, טוב, כן. תראה, לאוניד, פוטין פאב, שם מאוד חזק. אני שומע אתכם מצוין. שם מאוד חזק ועוצמתי, אבל, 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 החלטת להוריד את הפוטין. זה לא רק אני ושני שותפים של איגור ויוליה החלטנו להוריד את ה... להסתיר את השם הפוטין, להוריד את האותיות. כרגע אנחנו חושבים על השם החדש. צריך להבין שאנחנו פאב, ואנחנו במקום פילוי, ואנחנו נגד המלחמה, ורצינו לצאת לחלוטין מהאזור הפוליטיקה. אנחנו רוצים לארח פה כל האנשים מכל הצוות, גם אוקראינים, גם רוסים, אז החלטנו שאנחנו מורידים אותיות. לאוניד, למה מלכתחילה קוראים לפאב פוטין? כי מה, פוטין זה שם של מישהו חזק, שולט? מה הייתה הסיבה המקורית? המקורית, סיבה הייתה שלפני 21 שנה זה היה דמות מפורסמת, אז גימיק כזה שכולם מכירים אותו, ובשביל להנפיץ שם חזק. אז הבעלים הראשונים החליטו על השם של פוטין, כן. כן, הבעלים הראשונים, אתה אומר שזה שם ששרד הרבה שנים, אבל עכשיו השם הזה כבר לא מביא איתו, כבר לא מביא איתו מוניטין חיובי. לדעתי כן, למקום בילוי הוא פחות מתאים מאשר, כי אנחנו באמת רוצים לראות פה כל האנשים שיש לנו. אגב, אתה נמצא עכשיו בפאב, אם אני מצליחה להבין, נכון? איזה תגובות קיבלת מהאנשים? רק תמיכה. רק תמיכה, תמיכה מלאה מכל האנשים. אגב, אולי תשנו עכשיו את השם לזלנסקי פאב, הוא פתאום גם הפך להיות מנהיג חזק ומוכר. באמת, אנחנו רוצים טיפה לצאת מאזור הפוליטיקה לחלוטין, ואנחנו תכף נחליט על השם החדש. אוקיי, טוב, לאוניד, אז אנחנו פותחים עכשיו בסקר, רב משתתפים, איך לקרוא לפאב החדש. אתם מוזמנים להשתתף, אנחנו נהיה איתך אני אולי... אני אשמח מאוד לתגובות. גם בימים הקרובים, אולי נעלה כל מיני הצעות, וביחד נבחר שם אחר לפאב הירושלמי. תודה, תודה רבה לך, לאוניד. תודה רבה. טוב.